מצטרפת אלינו חגית ריין, אמא של רב סרן בניה ריין, השם ייקום דמו. שלום לך. חגית איתנו? כן, יופי, שלום. עכשיו רבה. אני שומעת אותך. אתמול 17 שנים לנפילתו, באזכרה אמרת דברים מאוד מאוד נוקבים. אנחנו נראה קטע קצר ונדבר. אוקיי. הפגנות אלימות, חסימות כבישים, שורפים צמיגים, אמרות לא נעימות כמו אתם לא אחים שלי, ולא ארחיב. ואני שואלת אותך בניה, לשמוע כאלה מילים כמו את לא אחותי, אני, אחרי שנתתי את היקר מכל המדינה לאחים שלי. אני צריכה לספוג כאלה עלבונות, משפטים כאלה פוצעים, כואבים. כן, זה באמת קטע קצר מתוך הדברים הנוקבים שאמרת אתמול, ואני רוצה לשאול אותך, חגית, מה הדבר שבער בך, שבגללו אמרת, זה מה שאני הולכת להגיד ביום הזה? זה סיכום של תקופה. נכון, תראי, ביום הזה הנשמה יורדת, ואני מרגישה טוב טוב את בנייה, וביום הזה אני מרשה לעצמי כל פעם בבית קברות לספר לו מה אני מרגישה, מה עובר עליי, הגעגועים, מה עושה הזמן של האבל. בשנה לא יכולה לדבר איתו על מלפפונים ועגבניות כשאני מרגישה מה שאני מרגישה בחודשים האחרונים. והייתי צריכה לשתף אותו. גם אם אני רוצה שהוא יתפלל וינדנד טוב טוב את כיסא הכבוד, אני צריכה לספר לו מה קורה פה, באיזה שבר אנחנו. עכשיו, כשאני שמעתי, תראה, אחרי מלחמת לבנון השנייה, באמת, אני לא הייתי בהפגנות של בינוגרד וכל הצעקות עם העולים. לא השתתפתי. בראתי לרועדקל אליי הביתה, לא הוא שהיה החלוץ הזה, אלא דבר אשכנזי, ואמרתי לו מה, בארבע עיניים, מה שאני חושבת, שאפשר, אני הקטנה, כן, מה אני חושבת, אבל מדם ליבי. נקודה. זהו, לא בתקשורת. אבל עכשיו, ברגע שפתאום אני שומעת את כל ה... לשעברים, שבדיוק כל אלה היו ראשי המנהיגים, במרכאות, סליחה שאני אומרת, האנשים הלא נכונים במקומות הלא נכונים, חלוץ, שהיה רמטכ"ל, החלוץ של ההפגנות, שצועק על מרד ומרי אזרחי וסרבנות, וראש הממשלה הידוע אולמרט, שפתאום קורא בארצות הברית להחרים את ישראל, וזה ראש הממשלה שדיבר על התכנסות, שאם ננצח במלחמת לבנון השנייה, וואלה, תאמיני לי, טוב שלא ניצחנו, כי אחרת הוא מגרש אותי גם מהבית, כן? והשלישי פתאום התעורר אלעזר שטרן, שהיה ראש אכ"א, פתאום אומר שהוא גאה בסרבנות. אני לפני שבוע קצת התנצחתי איתו, אמרתי לו שאני גאה בסרבנות של בנייה, שהוא סירב פקודה, הוא היה בחוץ לארץ, הוא היה בחילוף תפקידים, והיה לו חופשה, והוא בא, הוא שמע שהולך להיות מלחמה, הוא הגיע ארצה, הספיק לאמן את החברה הטנקים, כשתחיל המלחמה, אמר לו, המגד, לך. סליחה, לך הביתה. בנייה אמר לו, אני לא הולך. עד שכל תושבי הצפון לא חוזרים לביתם, גם אני לא חוזר, בשביל זה אני קצין בצבא הגנה. צבא הגנה לישראל. והוא נכנס, ובגלל שהיה שם בלגן, אז הוא הלך לטנק, ולקח עוד טנק וזה, ועשה מה שצריך. מהיום הראשון עד היום האחרון, ברוך השם, הוא זכה והציל. עכשיו אני לא אומר, בנייה לא יצא בשם שלושת המוסקטרים האלה, הוא יצא בשם הקדוש ברוך הוא, בשם השם צבאות, בשם עם ישראל. אבל הם היו השליחים. כשהם התחילו לדבר, אני הרגשתי זה עוד, הרגשתי כבר מחנק, לא יכולתי לנשום כבר. אז כשישבתי לכתוב לו את הדברים, אז זה מה שיצא לי, אני לא מצטערת, כאילו. הוא צריך לדעת מה קורה פה, כן? צריך לדעת, הוא שלם את המחיר. איך את מסתכלת על זה שהזכרת את, את קוראת להם שלושת המוסקטרים, דווקא הם שהיו אז בזמן שבנייה נפל, מובילים עכשיו את צירובי הפקודה ודיבור על אתם לא האחים שלי וכל השיח הכל כך כואב הזה, מה זה עושה לך? מה זה עושה לי? אני חינכתי את הילדים שלי שקודם הכלל, אחרי זה הפרט. אני סיפרתי להם, אני יודעת שיש סיירות, יש כל מיני סיירות, יש סיירת חירוב, היום יש סיירת חירוב, היום יש סיירת סירוב. אני לא גדלה על הדברים, לא גדלנו על הדברים האלה, אצלנו מילואים זה היה זכות. כשבעלי יצא למילואים שהם היו ילדים קטנים, ואני הייתי תמיד אחרי לידה או לפני לידה, זה היה זכות שהוא יוצא לשרת את מדינת ישראל. ומה היית רוצה להגיד לדן חלוץ היום אם את פוגשת אותו? מה הייתי רוצה להגיד לו? שמה שהוא מדבר היום זה לא מכה קלה בכנף, זה מכה קשה ברוח של החיילים. קשה מאוד מה שהוא עושה. אך, הטייסים יגיעו ביום פקודה, אני בטוחה, אני גם מדברת עם הרבה טייסים, הם יגיעו. אבל מה שהוא עושה בתוך הצבא, ברוח של החיילים ושל הנוער, עושה נזק בלתי הפיך.
ואני לא הייתי, אני לא מאמינה שהוא היה רמטכ"ל, תאמיני לי, באמת, זה נס, זה נס, ש, שאנחנו שרדנו עם, עם כזה רמטכ"ל, אני לא יודעת מה, אני לא יודעת להגיד לך מה קרה, אני לא יודעת, באמת אני לא יודעת. אגב, עד היום הוא לא דיבר איתי מילה, כן? שיהיה לך ברור, הוא לא בא אלינו הביתה ולא שום דבר, כן? אבל זה, אני לא צריכה, אני לא צריכה, שלא, זה בסדר, אני לא צריכה, אני לא צריכה כיבודים וזה, אבל אני מרגישה פתאום בן אדם, הלך, נכשלת, לך הביתה, תשתוק. מה זה? אז אתה עוד ממריד את עם ישראל, ממריד את הנוער, אל תלך לצבא, אל תתגייסו? מה זה? מי שומע דבר כזה? אני לא מבינה. חוץ לזה, זה גם הילדים שלך, המדינה שלך. כל מה שבנינו אתה רוצה להראות? מכה לא קלה בכנף, אלא מכה קשה בכנף. חגית ריין, ידע כל מפקד עברי שהילדים הגיעו מהם, הם כזאת. תודה רבה לך. כל טוב. תודה.